עוצרים את השידורים בשל מבזק מיוחד. לאחרונה עלתה הסוגיה לגבי מהי כמות השריר שאפשר לעלות ברמה טבעית. מסתבר שיש מספר מחלוקות בנושא זה ממומחי הכושר בעולם בשם לייל מקדונלד והלן הרגון. אנחנו מעבירים את השידור לכתב השטח שלנו, לידור דיין, בו הוא יסביר לנו בדיוק כמה מסת שריר באמת אפשר לעלות באופן טבעי. האם אתה שומע אותנו, לידור? כן, רפי, אני שומע אתכם, ערב טוב. אם כך, המצב לא נראה כזה מזהיר לנו המתאמנים הטבעיים. מסתבר שככל שאנחנו מאומנים יותר, נעלה ממש מעט במסת השריר. בשל סיבות אישיות, לייל מקדונלד והלן הרגון העדיפו שלא להתראיין ולשלוח לנו רק את תוצאות המעבדה. והלו הם. תשובתו של לייל מקדונלד: אם אתה מתאמן למשך שנה, אתה יכול לעלות בין 20 ל-25 פאונד, שזה בין 9 ל-11 קילוגרם. אם אתה מתאמן למשך שנתיים, אתה יכול לעלות בין 10 ל-12 פאונד, שזה בין 4.5 ל-5.5 קילוגרם. אם אתה מתאמן למשך 3 שנים, אתה יכול לעלות בין 5 ל-6 פאונד, שזה בין 2.2 ל-2.7 קילוגרם. ואם אתה מתאמן למעלה מ-4 שנים, אתה יכול לעלות בין 2 ל-3 פאונד, שזה בין 0.9 ל-1.3 קילוגרם. לפי אדון מקדונלד, הגיל ומצב גופני התחלתי ישפיעו על המספרים האלו. גברים מבוגרים יעלו פחות מסת שריר מגברים צעירים יותר. בחורים בקטגוריית תת משקל יוכלו לעלות יותר מסת שריר מזה. ואחרים יוכלו לבנות יותר או פחות מסת שריר מסיבות כמו הורמונים, גנטיקה ואורח חיים. כל עוד אתה לא מנסה להיות מפתח גוף או הענק הירוק, אתה בהחלט יכול להשיג את המראה שאתה רוצה בדרך טבעית. רק קח בחשבון שזה לוקח זמן, סבלנות, עבודה קשה ומספר שנים בכדי להעלות את כמות מסת השריר שאתה רוצה. מהצד השני, תשובתו של אלן ארגון. המודל של אלן מעט שונה, אבל המספרים מראים פחות או יותר את אותו הדבר. מתאמן מתחיל יעלה בין 1% ל-1.5% מהמשקל שלו בפאונד בחודש, ש-1 קילוגרם שווה ל-2.2 פאונד. מתאמן מתקדם יעלה בין 0.5% ל-1% מהמשקל שלו בפאונד בחודש, ומתאמן מתקדם מאוד יעלה בין 0.25% ל-0.5% מהמשקל שלו בפאונד בחודש. זאת אומרת שאם בחור ששוקל 55 קילוגרם, שזה 121 פאונד, יעלה בשנה הראשונה שלו בין 1.2 ל-1.8 פאונד בחודש, או 14.5 ל-21.7 פאונד בשנה, שבקילוגרם זה יוצא בין 6.5 ל-10 קילוגרם בשנה של שריר. בשנה השנייה, בחור ששוקל 141 פאונד, שזה 64 קילוגרם, יוכל לעלות בין 0.85 ל-1.7 פאונד בחודש, או 10 ל-20 פאונד בשנה השנייה, שבקילוגרם זה יוצא בין 4.5 ל-9 קילוגרם בשנה השנייה. בשנה השלישית, בוא נגיד שהוא שוקל 161 פאונד, שזה 73 קילוגרם, והוא מסוגל לעלות בין 4.5 ל-9 קילוגרם של שריר בשנה הזו. עלייה במסת שריר באופן טבעי לוקחת זמן, וככל שאתה יותר מיומן בחדר הכושר, זה רק נהיה קשה יותר ויותר. אם כך, המסקנה כאן ברורה. ככל שתהנה מהתהליך ולא תרדוף אחרי הגוף המושלם, אתה באמת תתחיל ליהנות ולא תהיה משועבד לאימונים ולתזונה שלך, כאילו שזה הדבר היחיד והכי חשוב לך בחיים. אז סבלנות פלוס עקביות שווה המפתח להצלחה. למבזק החדשות. לעדכונים נוספים ניתן להיכנס לאתר הבית בכתובת www.lidordayan.com. שיהיה לילה טוב, שנה טובה, ראש חודש טוב, מועדים לשמחה, זמנים לסזון, חגים... לידור, יאללה, סיומת. כן, כן. והכי חשוב, היי, תשכחו, לחייך, נתראה בקרוב. אם אתה רציני ורוצה לעלות במסת השריר שלך בדרך הטובה והיעילה ביותר, יירשם עוד היום לתוכנית Alpha Body בהדרכת חיים כהן סבן ולידור דיין. לפרטים נוספים ייכנס ללינק שמתחת לסרטון. בנוסף, אם אתה גבר שמנסה לכתב את הגוף שלו ולא ממש יודע מאיפה להתחיל, יירשם עוד היום לתוכנית החיתוף שלי The New You. מעוניינים בליווי או ייעוץ אונליין אחד על אחד איתי?
מלאו את השאלון שבאתר שלי ואחזור אליכם בהקדם האפשרי. למידע נוסף לגבי חיטוב הגוף, עלייה במסה ועוד הרבה נושאים אחרים, ניתן לבקר באתר הבית שלי בכתובת www.lidordayan.com. עד אז, אל תפסיקו לחייך, נתראה בקרוב.